שלך בוער בי, אני לא צריכה הרמון. וזכיתי בך, אני זכיתי, אנחנו זה לנצח, לא עוד כמה ממיליון. עכשיו, מה אומרים במקרה כזה? מזל טוב, מה? בטח מזל טוב. אני מרגיש רגשות מעורבים, כאילו החזירו אותי ליום של החתונה, אבל בסגנון אחר. רציתי שנחלום בבית ועל ילדים. פתאום הילדים מעורבים. אתה לא יודע בדיוק מה להרגיש. לא כל יום אתה חוגג מסיבת גירושין, ואתה יודע שהחמה שלך והחם שלך יגיעו. זה מין מבוכה כזאת, אני לא יודע להגדיר אותה, שמחה או עצובה, אבל אהבתי איתה ביחד. וגם הילדים באו, אתה יודע, זה... אוהד, אוהד, בוא נרים לחיים בו. אם כבר, אז כבר. אתה אומר, בדרך כלל שוברים כוס, אולי היום תשבור איזה בקבוק או משהו. לחיים, אוהב אתכם. קודם כל, בהצלחה. מה אני אמור להגיד? קרוב אצלנו, קרוב אצלכם. בלבלתי. אתם אומרים לי מזל טוב, ואני לא אומר לכם בקרוב אצלכם, אני אומר לכם תודה. אני לא רוצה להגיד שזה נותן השראה, כי זה לא... איזה השראה, מטומטום. מה אתם אומרות? קצת מוזר, אני חושבת, לא? אני בשוק קצת. ההוגה בהתחלה, כאילו, כבר נתנה לי את זה, הלב השבור הזה. מה אומרים כאילו? זה אפילו היה מביא קצת, באמת. טוב, חברים, ערב טוב. אני רוצה להזמין את גרושתי היפהפייה, אז תקבלו את פני. אני ועוד החלטנו לחגוג את היום שנה של הגירושים. בצורה מאוד מאוד אינטימית, עם הקרובים אלינו, עם המשפחות שלנו. איזה סמלה. זה אוברול, אז. אוברול. וואי, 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 מתחיל להצטער. דיברנו לך בראש. בוא נגבת מאז שהתחתנו. מאז שהתגרשתם, נראה לי. טוב, קודם כל, חשוב לי לדבר להורים של פני. קודם כל, אני אוהב אתכם מאוד. ואני רוצה להודות לכם שהילדים שלי אצלכם בבית. אני יודע שמבחינתכם אני השתגעתי. היה לי חשוב להראות להם שאני שם, שאני אותו עד, ולא ברחתי ולא השתניתי. אני עדיין אוהב את הבת שלכם, ואני אהיה אבא הכי מדהים לילדים שלי, כמו שאתם זוכרים אותי. מאוד אהבתי את זה שאוהד מביע רגש ומודה להורים שלי. ואני מרגיש שאני עדיין אותו אבא. הם היו זקוקים לחיזוק הזה ממנו. אני מאוד התרגשתי שאוהד דיבר. כשהוא דיבר להורים שלה, ראיתי את ההורים שלי. אתם רוצים להגיד משהו? אני רוצה לומר משהו. תאי. אני אוהבת אבא ואמא. לי הכי כאב מה שהילדים... הרי ילדים שולפים, הם לא יודעים לשקר, זה כאילו מה שהם חושבים, זה מה שהם אומרים. אני פשוט רוצה לומר שאם הורים מתגרשים, זה לא אמור שילדים צריכים להיות עצובים והכל. צריך להיות מאושרים, לא משנה מה צריך להיות, ולכבד את ההורים שלנו. המילים של סן חדרו, היו לי דמעות בעיניים. בהתחלה זה קצת קשה, כי גם אני עברתי את זה, אבל... האמת שגם לא הכנו אותם, הם לא ידעו שהם הולכים לדבר במיקרופון, ופתאום כל אחד מהם נתן פה נאום מקסים, מרגש. ככה אתה מבין שככה זה גלגל החיים. זה רק אומר שילדים מבינים. גם כשלא טוב, הם מבינים שזה לפעמים טוב. גירושין זה לא כישלון. אני מרגיש שאנחנו הצלחנו, אנחנו בקשר מצוין, איפה ראיתם שהגרושה ישנה אצל הגרוש שלה? ואני יכול לגלות לכם שאפילו התנשקנו לפני כמה ימים באופן ספונטני, אחרי שנה וחצי. רציתי לקבור אותו עד. מה אתה אומר את זה מול כולם? במיקרופון, מה אתה גנוב? איפה אתה בא? זה קרה כמו בסרטים, זה קרה משום מקום. שום דבר לא הכין אותי לזה. עכשיו, אני יודע שקצת הבכתי אותה. כאילו, גם למה אתה מתרברב בזה? כולה נשיקה. מה, השקפת אותי? ניפגש בשמחות. נשיקה. יאללה, תחזרו, מה אתם עושים לנו את כל ה... תרגעו. תראה כמה אהבה עומד לטרוף אותה, לטרוף אותה, באמת, אני ראיתי את זה מהצד. הוא פשוט אוהב אותה. אבו זאגלוס, עונה חדשה, מ-15 באפריל, ב-YES קומדי וב-YES VOD.